נכון? ככה סבבה, נכון? טוב, אני שומע טוב. שומע אותי טוב, נכון? אני שומע אותך מצוין. מעולה. הפחד במה תוקף אותי. אנחנו... זה, אתה יודע, זה כמו משחק רדיוס, זה הופעה בלי קהל. תראה, האינדיקטור הוא כמות הלחות שיש לי ביד. באמת? אני פחות לך בכפות. ערב טוב. ערב טוב, אופיר, מה העניינים? יוסי. אנחנו יוצאים להיפגש במלא מקומות בלתי צפויים, כל פעם מחדש, נכון? נכון, נכון. עכשיו זה באולפן הזה פתאום. כן, תשמע, יש חבר משותף. אין כמו חברים משותפים. אין כמו גיל משותף. נכון. אז זה אפילו קרוב למציאות. האמת שהחברה, החשיבות של החברה, זה נראה לי, החברותה, יש את המשפט הזה שאומר, מה יותר חשוב, המסע או הדרך? ויש את התשובה של החברה. The company. The company, בדיוק. כי זה בסוף זה משפיע גם על היעד וגם על הדרך עצמה. מעניין, אתה יודע, בזמן האחרון אני התחלתי לחשוב על חברה, company, כמו a company. זאת אומרת, הרי בסוף, למה קוראים לזה חברה? לחברה מסחרית. כי זה חברה, זה אנשים שאתה מבלה איתם פשוט כל היום, זה ה-company, the company, כמו company של תיאטרון. של תיאטרון, של כאילו fellowship, אתה יודע, כמו שר הטבעות. אז אנחנו בסטארט-אפ פה, כן? הקמנו company. לגמרי, בהזנק. אז התחלתי להגיד לך קודם שאני תקף אותי כבר הפחד במה שלי, על ההתחלה, on the one. איך אתה יודע שאתה בזון של פחד במה? מה האינדיקציה? כאילו... זה הרבה אדרנלין בדם, זה קול רועד, קול שהגם רועד, קשה לנגן גיטרה בזמן התקף חרדה. חמצן. כאילו, אני אומר לך, אצלי פיזיולוגית, איך אני יודע שאני מתרגש לקראת משהו, אני צריך לשירותים רגע לפני שזה מתחיל. זה האינדיקציה שלי. רגע לפני? ואגב... אתה רץ אז? רגע לפני? אני רגע לפני רץ, כן. והאינדיקציה היא שגם אם 10 דקות לפני הייתי בשירותים, אין שום סיבה שאני אלך שם. אני יודע שלא number 1, לא 2, הכל checked the boxes, פתאום זה מתעורר, אז הפעילות מהעיים, בקיצור, זה הגת. באוול... It's from the gut. It's from the gut, בדיוק. זה אינטגרציה. אצלי זה מהשרפת, לא יודע, זה מהלב, לא יודע, זה כואב. בקיצור, זה יוצא מהידיים. כן, גדול. אז זהו, אבל זה יעבור, זה עובר אחרי 2-3 דקות, אחרי השיר הראשון. כן, בדיוק. אחרי השיר הראשון זה עובר. השיר הראשון, מייצבים את הסאונד, אתה יודע, הסאונדמן מקבל, מחליט שזה טוב לו, מה שהוא מקבל, זורמים. אתה אומר, מנגנים לסאונדמן. כן, השיר הראשון זה תמיד לסאונדמן, לא לקהל. ספוילר. אתה כבר מגלה לי, זהו, אתה מגלה לי את הסודות. בדיוק. זה אחת הסיבות שאני כאן בקמפני הזה, לגלות את הסודות. אז אנחנו עושים בעצם פודקאסט, והיום אנחנו חונכים אותו, וקפצנו ראש, נכון? כזה אמרנו, על מה אנחנו בעצם, זה כמו פרק של סיינפלד. כן, בדיוק. It's a show about nothing. It's a show about nothing. מה שנקרא, Alpha Nerds in a studio drinking a beer, לא יודע. There's a beer between us. Between us, בדיוק. אבל אף אחד לא שתה ממנה בינתיים. כן, אפרופו מוזיקה וזה, עם בירה אפשר גם לנגן, אתה יודע, על הגריף של הגיטרה, אפרופו סטיב ואי, קראטה קיד, כל מיני זה... יש כל מיני אסוציאציות לבקבוק בירה מעבר לשתות אותו. הבוקר, כשהתקלחתי, וחשבתי על הערב ועל הפודקאסט, אז אמרתי לעצמי, אז אפשר לעשות כזה מבחן רורשך כזה, אתה יודע, לזרוק לי עושים מילים, ולראות מה עולה. אז הנה, בקבוק בירה, סטיבי ויי. זה התחלנו. התחלנו מהעניין. בקיצור, אז סיפרתי לך שהלכתי לחברנו
יש לי חברה טובה, קרן, שאתה מכיר, שקוראת לו ג'פטו, ChatGPT, ואמרתי לו, בוא תעזור לנו רגע לארגן את המחשבות, כי יש הרבה נושאים שאנחנו יכולים לצלול לתוכם, נכון? מוזיקה זה נושא אחד. כן. אתה תזרוק את השני. מוזיקה בטוח, אני חושב טכנולוגיה, אתה יודע, באופן כללי, אבל בקשר העמוק יותר עם האדם, כאילו בתור משהו שהוא, טכנולוגיה תמיד זה חלק בלתי נפרד מהמארג של חברה, תרבות, זה משפיע ומעצב כל כך. סייבר קלצ'ר. כן, בדיוק. וכל הנגזרות שלה. כן. כן, זה הרבה, זה יותר קלצ'ר מאשר, אצלנו זה מקצוע, אבל סייבר זה, כן. יצאה המילה, כן? זה הרבה דברים, זה לא רק מקצוע, זה בעצם עוד הרבה לפני כן, מה זה, סייפיי, נכון? כן, אתה יודע, בעיניי, שנינו הרי גדלנו לתוך הטכנולוגיה. היינו שם בהבטחה של האינטרנט, במישורים הראשונים, זה איפשהו סייבר במקום מסוים, זה קצת ההתאבות הזאת שנהייתה, כאילו פעם היינו אנשים ומחשבים, כאילו פלי אבל היינו... חברי היקר. לגמרי, הנמר. אבל היינו ממש ישויות נפרדות, אנחנו המחשבים. זאת אומרת, סוף 80s, תחילת 90s, היית קם בבוקר, לא היית נוגע במחשבים. מחשבים בכלל לא היה תחום או עיסוק כזה שכיח ומז'ורי ורחוק מזה, והיית בא לעבודה או מתקן, היית נוגע במחשב אולי, רוב העובדים לא היו נוגע, אבל היית יכול לגוע במחשב. חוזר הביתה לא נוגע עד למחרת. ואז זה באמת היה הבטחת מידע ודברים כאלה. וסייבר זה מה שהתאבנו עליו ככה ביתר סט, כאילו בשני עשורים, עשור וחצי, עשור האחרון, כל פעם קשה לראות איפה הנקודה שהמארג העדין הזה, שבו האדם, טקסט, קוד, סתם טקסט שמישהו כתב, לא יודע מי כתב, אתה, אני לא יודע לכתוב קוד. מישהו שינה את זה, לא יודע. וסתם חומרה, סתם פלסטיקים וברזלים, מתקשרים. ובמארג הזה שאתה לא רואה איפה הגבול בין המכשיר לבין הטקסט שמישהו כתב לבין האדם עצמו, שהגבול מתשתש, הודעות וואטסאפ זה לכאורה תקשורת, אבל כאילו עובר בזה הרבה יותר אותות חשמליים, ואתה יודע, מאשר בני אדם מעורבים בתהליך. יש מטה-דייט על התקשורת האנושית. בדיוק. וכן, וזה מעצב הרבה. אז... מעניין. אז אני מרגיש שזה כאילו נושא שאפשר לצלול רק אליו, וזה שני פרקים, כן, סייבר ומה קרה, וזה לצורך העניין נושא שבטח נדבר עליו פה ושם. כן, אין ספק. שנינו חטאנו בסייבר פה ושם. קטנה. בקטנה. ופתאום גיליתי שאתה גם טס, ובתור אדם שמאוד מאוד אוהב תעופה, אז זה גם כן איזושהי תשוקה שאני מאוד מאוד אשמח לשמוע, במיוחד שאתה חווה אותה עכשיו, נכון? הזמנת אותי לטוס רק לפני כמה ימים. כן, בחידוש קשר של זה, אמרתי, אתה יודע, בוא נחווה עוד מימד, אבל כן, טיסה הייתה משהו, אצלי לפחות זה היה משהו בגיל קטן, אבא שלי עבד בשדה התעופה הרצליה, וכילד ראיתי את הציפורי מתכת האלה מנתקות מהקרקע, וזה השאיר בי חותם, השאיר בי משהו, ללא ספק. והאמת שעד גיל מסוים, בערך גיל 10, כאילו גיל בר מצווה, התעסקתי בכל מיני קשר, טיסנים, זה, דברים כאלה, מודלים של מטוסים שבניתי. ואז כמובן קרו שני דברים בפער קצר, קנו לי את המחשב הראשון, ההורים אספו את המאות כזה ב-48 תשלומים לבר מצווה, וקצת אחרי גם נגעתי בגיטרה פעם ראשונה. וזה life changing, זה כאילו, ידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות בחיים. ואז זה השכיח את זה ביום יום, מהשגרה, אבל לימים, זאת אומרת, אתה לא יכול לגמרי לוותר על תשוקות ילדות ומשהו שפוער בך, ובאמת אז השלמתי את הרישיון, זה כל מיני הגדרים, עניינים, והיום זה, אתה יודע, סוג של תרפיה. אני חושב שפשוט יש בטיסה מיינדפולנס, זה לא משנה אם זה אחד מוצא את זה
בשחייה, או אתה יודע, כל פעילות שאתה יכול להתנתק. כן, אתה אחד עם הטבע בעוד מימד. כן, זה כיף מאוד. כמו ציפור. כן, זה מעבר להיות כמו ציפור, זה באמת, ברגע שאתה מנתק לעוד מימד, יש את המישור המוטורי, ההטסה, יש את המישור הניווטי, של איפה אתה במרחב, ויש את המישור הקשר, המישור של לדבר עם תנועות אחרות באוויר. כי בסוף יש באוויר כבישים גם, עם הרבה שימת לב, איך עושים את זה, אבל אני חושב שיש בזה משהו שהוא, אפרופו הטכנולוגיה, אתה יכול טכנית אם אתה רוצה, אבל אני ממליץ שלא לבדוק הודעות וואטסאפ וזה, ולעשות שיחות טלפון תוך כדי טיסה. פחות מומלץ, אתה אומר. פחות בקוקפיט, אולי בתא נוסעים. יש קליטה למעלה? עד גובה מסוים בוודאי. רוב הגבהים לפחות רוב, שאני טס בוודאי יש קליטה. כן, כן. אז תעופה, האמת היא שנחשפתי לתעופה גם כן בגיל מאוד מאוד צעיר, לא דרך אבא שעבד בשדה התעופה, אלא, לא יודע, איזושהי משיכה טבעית שהייתה לי כנראה, מאוד מאוד אהבתי את הדבר הזה, וגם כן עברתי דרך הטיסנים, אבל אני מימשתי את התשוקה הזו מוקדם מאוד. הטסתי רוב נאורותי, הגעתי לגיטרה רק אחר כך, וגם למחשב הגעתי רק אחר כך. אז עניין של סדר, אבל זה לא הרבה שנים הבדל אגב. אני אוהב לילדים שלי, אני אוהב להגיד, מה אתם, תמיד אומרים לכם, מה אתם רוצים להיות כשתהיו מבוגרים? מחשבה לעתיד. ואני אומר להם, בעתיד לא יהיה לכם זמן לכלום. מה אתם רוצים לעשות כשתהיו צעירים? זו השאלה שאתם צריכים לשאול את עצמכם, ולא לפספס את זה, אתה יודע, מתי יש זמן לעשות גיטרה? כמה הייתם נגן בתור ילד? אני הייתי מנגן, לדעתי בממוצע 8 שעות ביום קל, אפילו יש ימים שיותר. כן, בקושי הייתי לומד, היו לי מיומנויות למידה גנריות טובות, כאילו זיכרון, זה קליטה ויזואלית טובה, שזה עזר. אבל אתה יודע, באופן כללי לא ממש סיימתי תיכון. זאת אומרת, לא הייתה לי תעודת בגרות, למדתי אחרי זה באוניברסיטה פתוחה, זה בר אילן, כל הגלגולים, אבל זה היה, בתיכון אני חושב, הדבר האחרון, לפחות שלי היה, ואני מאמין שלא הייתי לבד, בראש כאילו זה הלימודים. ולא בגלל שלא הרגשתי שאני מסוגל, זה בגלל ש... כאילו, אתה יודע, בוער בך כל כך הרבה דברים אחרים. כן. התיכון זה, אני מגלה כבר עוד חיבור. למי יש את הציונים הכי גרועים בבגרות, זה גם חיבור. גדול. אז שנינו היינו סטודנטים מצטיינים, מה שנקרא בתיכון. לדעתי אתה יותר מצטיין ממני, אני באמת ליטרלי לא סיימתי את ה... יש ויכוח אצלנו במשפחה אם יש לי תעודת בגרות או לא, כי יש לי 2 נכשלים, אבל יש לי תעודה. והילדים אומרים, אבל זה בקורסי חובה, זה לא יכול להיות שיש לך תעודה, זה טעות. אז, אבל כן, סיימתי 12 שנות לימוד וזהו. גדול. אתה יודע, אחת השאלות שתמיד שואלים אותי זה תואר, כאילו מה, לעשות תואר, ואני תמיד הדוגמה של, לא חובה, אפשר לעשות תואר, זה לא מזיק, אבל אפשר גם בלי. בחלק מהמקרים. אני חושב שסייבר אבל הוא איזשהו נתיב כזה שאתה יודע, כמו שהאקרים פורצים לכל מקום, אז אנשי הסייבר הצליחו לפרוץ את מחסום האקדמיה. לגמרי. תראה, אנחנו חיים, כמו שאמרנו, דיברנו גם על תארים, על זה, על טכנולוגיה. קראתי איפשהו, אני לא זוכר איפה, שלבני הדור הנוכחי, או בני 20, עד 20, משהו כזה, 75% מהמקצועות שהם, הדור הנוכחי בבתי הספר, בית ספר יסודי, חטיבה, עד שהם יהיו בני 20 70%, משהו כזה, 75% מהמקצועות עוד לא קיימים, מהמקצועות שהם יעסקו בהם. שזה, אתה יודע, זו אמירה שאתה יודע, גורמת לך לחשוב, כי זה הרבה מעבר שאוטומציה וכולי, ו-AI, שזה גם נשמע הגיוני, אם תראה מה, כאילו, Generative AI וזה עשה פה בשנתיים פלוס מינוס, אני חושב כאילו, אתה יודע, עשור קדימה, קשה לדמיין מה זה יביא, ובאמת זה הגיוני, שאתה לא יודע מה יהיו המקצועות של העתיד. אז ללמוד היום, אתה יודע, מקצוע end-to-end, לא יודע,
אז נכון שהנדסה תמיד זה הנדסה, ופיזיקה תמיד תהיה פיזיקה, קוונטית, הנדסה, איזה הנדסה? מכונות, חשמל. אבל כן, יש, רוב המקצועות הם שיהיו עוד 10 וחצי, אנחנו לא יודעים מה הם. אז... טוב, אנחנו צפויים גם לשינויים, זאת אומרת, AI זה אחד השינויים, היום בדיוק קראתי שאנווידיה פה מקימה דאטה סנטר על, וישראל לאט לאט מצטרפת למרוץ של מחשובי על למיניהם, זה יפגוש אותנו כאן, כן? אנחנו בליבה של התעשייה. איך זה מסתדר, מה שאנווידיה בונה עם ההחלטה של ביידן לא למכור לנו צ'יפים, כאילו GPUs וזה? שאלה מצוינת, שלא מדבר על, כן, שלא מדבר על צ'יפים אחרים שפותחו כאן. כן, בדיוק. בכלל. אז זה נכון, שזו שאלה מעניינת. אולי יצרפו אותנו בסוף באמת להיות איזה כוכב בדגל האמריקאי. האמת היא שאני חושב שהדבר הזה מתרחק כחלום אפילו. נראה לי קודם כל קנדה צריכה... יש עוד תוכניות על קנדה וגרינלנד, תעלת פנמה, ואז אולי... אתה יודע משהו... וכל זה לפני שהוא נכנס לתפקיד, כן? זה כאילו שלכל אורגן אנושי יש איזשהם שאיפות של לשלוט על... זה חלק מהטבע, דיברנו על זה קצת באחת השיחות שלנו בעבר. שהזנו ל-Tears for Fears. נכון, שזה מבחינתי לפחות שיר הנושא שלנו היום. נכון. Everybody wants to rule the world. לגמרי. נכון, משם זה התחיל, זה היה השיר הראשון שהקשבנו לו ביחד, אצלי בסלון. נכון, והוא שיר, אתה יודע, יש בו בליריקה שלו הרבה פנים, כן, אתה יודע, turn your back on mother nature, ואתה יודע, מעבר למגלומניה האנושית, אתה יודע, האינרנטית, שחבויה שם אולי כנראה. הגענו לזה כי פתאום בתוך כל הרוע שהשתלט עלינו וכל הדברים שקורים, פתאום הרגשתי שאין דרך להסביר את הרוע האנושי, אלא להביט בו בעיניים ולהגיד, זה אנחנו זן, לא כזה מושלם, יש לנו הרבה דברים יפים שאנחנו עושים, אבל יש לנו גם הרבה דברים ממש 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 מכוערים בלתי אנושיים קוראים להם, כן, שאנחנו עושים, אבל זה הכל אנושי. ואז פתאום חשבתי על השיר הזה. ואז פתאום הגעת, ושמת לב שאתה יושב על קורסה גדולה, ולאלבום קוראים Songs from the Big Chair, נכון? From the Big Chair, בדיוק. בעצם מצאתי את עצמי על קורסה גדולה. מול ויניל. מול ויניל, שומע סונג. כן. אתה יודע, זה מצחיק על האדם ולא על הטכנולוגיה, כאילו, אתה יודע, בצו התרנגולת, מי השם, so called. אני קצת מסתכל על AI כסוג של outsourcing, באיזה מרוץ, בתהליך מאוד הדרגתי שלנו, outsourcing של האחריות, שהאדם מנסה להוציא ממנו, כאילו מחשבים התחילו כמכונות קלקולציה, כן? computing, לחשב ולא לחשוב. זה משחרר את האדם, אמר ישעיהו ליבוביץ' זיכרונו לברכה, משחרר את האדם מן החשיבה, מהחישוב ולא מהחשיבה. ויש ציטוט שלו שהוא לא משחרר את האדם מההכרח לקבל החלטה ולהכריע. והיום אתה חושב על זה, המחשבים מזמן חושבים במקומנו, ונהיו הרבה יותר ממערכות תומכות החלטה. ומצד שני, אתה רואה כאילו את הגישה היותר פשטנית, למשל כאילו ג'רי סיינפלד. דיברנו על זה שבג'ימי פלון הוא הופיע לו מזמן, והוא ניתח את AI, אתה יודע, הוא אמר, אם הוא הבין AI נכון, כמו שסיינפלד הגאון מבין דברים, אנחנו, כאילו, הפעם, האנושות, היה לנו אינטליגנציה רגילה, כן? לא עבד. ואז אמרנו, בואו נבנה גרסה מזויפת שלה. Fake version of intelligence. אבל אם הוא הבין את זה נכון, הוא אומר, אנחנו היינו מספיק נבונים לבנות, ליצור את AI, אנחנו טיפשים מספיק בשביל שנצטרך להשתמש בו, כאילו לא חכמים מספיק בשביל להצטרך אותו, וכל כך חסרי יכולת או טיפשים, ברמה שאנחנו לא מבינים אם עשינו את הדבר הנכון או לא. זאת אומרת, אני חושב שאנחנו היום נמצאים במקום הזה עם AI, שאתה לא, כאילו, זו תחושה מאוד אמביוולנטית של אם הוא מעצים אותך, או הופך אותך ליותר טיפש, או...
אתה מבין מה אני אומר? אני חושב the jury is still out, קודם כל, ואנחנו גם, האמת היא, כל הזמן מזכירים לעצמנו שה-AI הוא עוד רחוק ממה שהוא יכול כנראה להיות בעוד 2, או בעוד 5, או בעוד 10. זה רק ההתחלה של המהפכה, והאמת היא שהמהפכה, החלק החיצוני, או החלק שחשוף לעולם, הוא החלק של הג'נרטיב. החלק שהתחיל את זה, זה עוד טכנולוגיות ששימשו כל מיני שימושים עסקיים, צבאיים אחרים, אקדמיים, שמבוססים AI, שהאדם ברחוב לצורך העניין לא ראה, אבל הג'נרטיב הזה הוא באמת mind blowing. תשמע, אני ביקשתי מהג'ן AI, מה שנקרא, כמה דברים, בהקשר של הפודקאסט. מה הוא אמר? תספר לי מה הוא אמר. ביקשתי ממנו קודם כל, שיכין לי איזשהו אינטרו בשביל יוסי סאסי. אמרתי, בוא נראה איך מציגים את יוסי סאסי. הוא מכיר אותי בכלל, הוא יודע מי אני. קודם כל, אני חייב להגיד לך שזה היה בחורה, והיא דיברה בעברית עם מבטא אמריקאי. לא הבנתי למה. אבל זה כאילו היה העניין, כן? ובסופו, רגע, אני אגיד לך, אני אקריא לך קטע, גברים ונשים, טוב, זה היה האינטרו לפודקאסט עצמו. גברים ונשים יקרים, ברוכים הבאים לפרק מיוחד שלנו היום, אני מתרגש לארח דמות ייחודית ורב-גונית, רבת-גונית, הוא כותב, ששוזרת בהרמוניה בין מוזיקה, טכנולוגיה ותשוקות אישיות. יוסי סאסי, יליד פתח תקווה, שנת 75, תגיד לי איפה הוא לא אומר, הוא לא מדייק. בינתיים הוא בסדר. הוא מוזיקאי פורץ דרך, שזכה להכרה בינלאומית כמייסד, שותף של להקת המטל הפרוגרסיבי הישראלית אופנבנד. יוסי נודע כממציא סגנון הרוק האוריינטלי, שמחבר בין מסורות מוזיקליות, מזרחיות ומערביות, ומעניק להן פרשנות ייחודית ומרגשת. לצד הקריירה המוזיקלית המרשימה שלו, יוסי הוא גם ממציא כלי נגינה ייחודי בשם בוזוקיטרה, שילוב של בוזוקי אקוסטי וגיטרה חשמלית, שממחיש את גישתו היצירתית לחיבור העולמות השונים. וואו. הוא ממשיך. תשמע, אמא שלי לא יכלה להציג אותי יותר. רגע, היא אמריקאית, מדברת עברית עם גיטרה? זה GPT, זה כאילו 4.0, זה 4, זה האחרון כזה, לייטסט. כן, זה הלייטסט. הוא די קולע, כי אני לפני, אתה יודע, בסקרנות לפני 2, שזה רק יצא, אז רשמתי who is, כל מיני אנשים אגב, סתם לבדוק אנשים שאני מכיר טוב, לראות אם הוא טועה. אז רשמתי על עצמי, והוא רשם דברים דומים, מוזיקאי זה וזה, והוא רשם won MTV Awards, ואז אמרתי, אני לא זוכר את זה. זה הסיפור AI השני שלי, האמת. אני השבוע הייתי צריך לכתוב מייל להנהלה שלי, על אחד האנשים שלנו, ואמרתי, אני אשתמש בקופיילוט. כי יש לנו, וביקשתי מהקופיילוט לנסח את המייל, ולהכניס פרטים מה-CV של הבן אדם. אז הוא עשה את זה, והוא תיאר את האדם, ואומר, לאדם יש תואר ראשון במדעי המחשב, תואר שני בהבטחת מידע, והשיג כל מיני הישגים, ועשה את זה. משהו שם, הרמתי טלפון, אני שואל אותו, תגיד, במה יש לך תואר שני? הוא אומר לי, אני תואר. אז זה כל פעם לא תמציא. תואר הנשק, הייתי לוחם. תואר הנשק. אז הוא המציא לך MTV Award, אתה אומר. כן, בדיוק. אז הוא המציא לי Awards, אבל זה היה מעניין, כאילו זה הפעם שנחשפתי ברמה האישית לקונספט הזה של השלמת מידע, הבדיה, ה-hallucinations של ה-AI, כי בעצם כל הקטע בג'ן AI וזה, זה להדביק אותו בפגמים שלנו. כי כל החוויה האנושית זה להיות פגום, כן? זה להיות לא מושלם, לעשות טעויות, זה לפעמים קצת להמציא או לחבר איזה משהו באופן טבעי שממשיך איזה קו שהוא נכון, והטכנולוגיה עושה בדיוק את זה. שזה היה מצחיק גם, אתה יודע, שהיא אומרת על הקורות חיים שתיארת של אותו בחור. זה נראה לה טבעי שהוא עושה 1 ו-2 ועוד 3, הוא כנראה גם עושה 4 בסבירות גבוהה. בסבירות גבוהה. מסתבר שלא. כמו הסטטיסטיקאי שטבע באגם שגובה ממוצע 20 סנטימטר. זה גדול. בסטטיסטיקות. אז ה-AI הוא אני אהבתי את העובדה שאתה אומר שהוא לוקח את החולשות שלנו, כי כשאני חושב על הכמות הענקית של הדאטה האנושי, שנמצאת out there והיא נגישה למודלים השונים,
היא מורכבת מהרבה מידע נכון, כמו שאנחנו יודעים, באינטרנט יש המון פייק, אז גם יש המון פייק שהוא ניזון ממנו, ויש בו גם את כל החולשות האנושיות בצורות הכי לפעמים קיצוניות שלהן. השבוע קראתי איזושהי חברה אמריקאית שיש לה הוצאת ספרים, או איזושהי ספרייה אונליינית, סטייל אמזון כזה, שהשתמשה ב-AI בשביל לתת סיכומים, לקוראים של הספרות שהם קראו במהלך השנה, ולתת המלצות, והיה שם איזשהו שחקן אפרו-אמריקאי מפורסם, שקיבל המלצה לקרוא קצת יותר סופרים לבנים. והיא לא בחלה, בוא נגיד, בלתת בראש. מזל שטראמפ נבחר, בתקופה אחרת זה יכל להיגמר הרבה יותר גרוע. זה היה, כן. טראמפ זה כאילו... שימוע בקונגרס. בדיוק. טראמפ מגיע להרגיע את הווק וה-extra diversity, אבל וואו, לגמרי. אתה יודע, כל התופעה הזאת, שהשתמש ב-AI לעשות את התקצירים של כל דבר, יש אגב מקומות, זה מקומות גיקים מאוד ספציפיים, נגיד, כולם מכירים 365, פלטפורמת הענן של מייקרוסופט, לא יודע אם אתם יודעים, אבל כל ההלפ של הכלי ניהול של הקלאוד הזה, אז מייקרוסופט נותנת ל-AI לכתוב את ההלפ של הארגומנטים, כל הקומנד ליין וזה. אז אם מישהו שם בחוץ מנהל קלאוד של מייקרוסופט, שזה סביר מאוד, זה מאוד נפוץ, ומשהו בהלפ לא נראה לו, תדעו שהיה שתה משהו. איך אומרים בסרטים, אף אדם לא נפגע או לא השתתף, making this, ביצירת קובץ ההלפ הזה. אז בעניין של החולשות האנושיות, אני חייב לומר שכשאני מסתכל קדימה, ואני אומר, אוקיי, אז הדבר הזה ספג את כל הרוע האנושי, גם שדיברנו עליו קודם, את כל הטוב, את כל הרע, את כל הלא נורא, ובסופו של דבר, ככל שהדבר הזה יכול לעבור איזושהי אבולוציה, ולהפוך להיות משהו שמוביל את עצמו, לא מדבר עכשיו אינטליגנציה, לא אינטליגנציה, סנצ'יינט, כאילו, מדבר על היכולת פשוט להיות אוטונומי ולהתקדם, שזה משהו שמאוד סביר שיקרה באיזושהי נקודה, יהיה לו את כל הבסיס האנושי, הוא בעצם יהיה הגרסה המשודרגת שלנו, על הטוב ועל הרע שלנו. הוא ינצח אותנו בקלות, כן? אין שאלה בכלל. כן, אין ספק שהוא הולך לעבור אותנו ביותר משחמט, ואתה יודע, זה מה שנקרא דורותי, אנחנו מזמן לא במשחקים מול כחול עמוק וכל הקספרוב וזה, אבל אני לא יודע, אתה יודע, לפעמים יש לי את הדיונים האלה עם אשתי, ששנינו הסכמנו שנקודת האל חזור, תמיד שואל את עצמי, א', אני לא מאמין בנקודות אל חזור, כי כל ההיסטוריה זה גימטריה, כאילו על אירועים, אתה יודע, נקודות על רצף הזמן, כל נקודה היא פוטנציאלית קריטית. אבל די הסכמנו שזה האינטרנט בסלולר. כאילו, חבר אני זוכר, מי נתן להם אינטרנט בטלפון. כי עד הנקודה שהיה לך משהו יחסית, אתה יודע, הודעות טקסט, כן? שיחה, כאילו במקום אז אין לך את החוגה ואין לך את החוט שמפריע לך, אתה יכול להתרחק. אבל ברגע שהבאת את העולם, את הקונטנט ליד, ויצאת החוצה, וברחוב בעצם קיבלתי גישה, לפני 20 שנה, קיבלתי גישה של נשיא, יותר ממה שהיה לנשיא העולם החופשי, נגיד 30 שנה אחורה. זה הדבר המהפכני. וטכנולוגיה היא, כמו שאנחנו יודעים היטב, היא לעד דואלית. זאת אומרת, לא נולדה ולא תהיה טכנולוגיה שהיא רק לטובה. כל טכנולוגיה יכולה לשמש לרעה. הרכב שלך, בשגגה או בזדון, לדרוס, זה, אתה יודע, סכין מטבח, אפשר לעשות סלט, אפשר לרצוח בן אדם. אין, ואני לא מדבר, לא הולך רחוק לאטום וזה, אבל אין טכנולוגיה טובה, ואין טכנולוגיה רעה, לצורך העניין זה האדם. ושוב אנחנו חוזרים לעניין של, זה לא הטכנולוגיה, זה האדם שמייצר את הטכנולוגיה היא לא מוסרית, אין בה שום היבט של מוסר, זה בכלל לא אצלה. אבל AI, הוא לראשונה סוכן,
ולא סתם טכנולוגיה שמריצה פקודות AI תיאורטית יכול להפוך להיות המפעיל של עצמו, וזה ההבדל הגדול. מה שנקרא, פה חשדת. אז הוא כבר יכול לפתח סוג של טוב או רע. ואם אני חושב טיפונת, כן, סתם טכנולוגית, הרי הכל היום מחובר, נכון? פעם היה וירוס של מחשב שהיה צריך להפיץ אותו, היה צריך דיסקט, שיעבור ממחשב למחשב פיזית, היום הכל מחובר. כל המחשבים מחוברים. הידע האנושי נגיש, ולא רק האנושי, כאילו הרבה מאוד ידע והרבה מאוד עוצמות מחשוב שיכולות ליצור ידע, נגישות לכל משאב שדורש אותן בצורות כאלה ואחרות. זה כולל גם כלי תקיפה, זה כולל גם גישה למערכות נשק, זה כולל גם גישה לדברים שיכולים להפוך להיות בקלות מערכות נשק כמו מכוניות, כמו שאמרת. זאת אומרת, ברגע שהדבר הזה, שוב, ברגע שיהיה משהו שירצה להפעיל ולהשתמש בדברים האלה, הם שם. נכון. ומי כמונו יודע שהתשתיות הטכנולוגיות האנושיות פרוצות לגמרי, נכון? אין פה שאלה. כן. שזה אגב נושא בפני עצמו, איך הגענו למצב הזה? זאת אומרת, אתה ואני, שנינו היינו בהתחלה של הטכנולוגיה, וראינו את הדברים נבנים, והאמת היא שבשום נקודה של הזמן זה לא היה בטוח. זה תמיד היה ג'ונגל. זה אפילו הפוטנציאל, הוא אפילו פעם היה הרבה פחות שימת לב להבטחת מידע, אז היה הרבה יותר קל למי שרצה, פשוט פחות רצו, פחות הבינו את הפוטנציאל, וזה בדיוק הדואליות של הטכנולוגיה באינטרנט, זו דוגמה קלאסית, שככל שזה נפוץ יותר ושכיח, אז יש מעט גורמים שמגלים שהם יכולים למנף את הדבר הזה לצרכים שלהם, לאינטרס שלהם בצורה רחבה יותר, נקרא לזה. לא משנה אם זה פושעים, אתה יודע, מדינות, whatever, אבל אני חושב שהעניין של, שוב, בתוך העניין הזה של אין טוב ורע בטכנולוגיה, שזה האדם, האינטרנט בעצם, הוא התחיל כאיזה בשורה כל כך גדולה, כאילו אני לא יודע אם היה לך את התחושה הזאת גם, כאילו פעם ראשונה שאני התחברתי, היה BBSים לפני זה, כן? יש פחות מכיר, זה היה יותר כזה, לא צבעוני. מודם, מסך טקסטואלי. בדיוק. אסקי ארט. אתה מחייג מחשב למחשב, אתה מתחבר למחשב של בן אדם אחר, מבית לבית, ולא לרשת של מחשבים. אבל פעם ראשונה באינטרנט זה היה מדהים, היינו כחולמים, אתה יודע, זה היה אינסוף אפשרויות, והדבר האחרון שעבר לך בראש, כאילו, טוב לי מתישהו זה עבר בראש, הדילוגים בין מחשבים, אבל שמישהו ירצה לעשות ניצול לרעה של התשתית המדהימה הזו, שאפשר לשתף ידע בצורה כל כך מדהימה, ולתקשר עם אנשים. יותר מזה, זה התפתח בסביבה האקדמית, שעד היום, כשאני הולך למנהל הבטחת מידע של האוניברסיטה, הוא אומר לי, אבל חופש אקדמי, כל הפרופסורים מוצאים חופש אקדמי. זה כאילו הבסיס, הקורנרסטון של אקדמיה, זה חופש ופתיחות, והאינטרנט אמור היה לייצר את זה, אז בכלל לא הייתה שם אפילו חשיבה על מליוס. אתה יודע מה, אבל הם צודקים. כאילו, האקדמיים צודקים, כי אני נוטה לחשוב, אולי זה האופטימיסט שבי, חרף העיסוק המקצועי בסייבר, אבל רוב השימושים בטכנולוגיה הם אולטימטלי, באמת, בוא נודה בזה לטובה. אתה יודע, רוב האנשים לא קמים בבוקר ואומרים, אני אשתמש בטסלה בשביל להסיט אותה, לא יודע, ולעשות, או אני יהנדס את המסך מחשב הזה, או את הביפר הזה, אבל זה קורה, אתה יודע, בשולי הדברים עושים, זאת אומרת, זה לא כזה שוליים, מעט אנשים גורמים לטכנולוגיה, יחסית מעט למיליארדי אנשים על כדור הארץ, גורמים לטכנולוגיה, למימוש שלה לרעה, להיראות כל כך חזק, כן? כל כך בולט. זה הקטע, זה הקונספט הבסיסי שצריך רק טיפה אחת של איזשהו חומר להחיר בער, כן? בשביל שהמים כבר לא יהיו טהורים, אז זה העניין, זה הבאסה, שטכנולוגיה היא לעד תוכל לשמש לרע, ומספיק מעט חבר'ה בשביל לגרום לזה, להיראות מסוכן לכולנו. אבל
אכן מסוכן לכולנו. כן, רוב הזמן, אתה יודע, אנשים... שמע, אי אפשר להתעלם מהעובדה ששוב, טבע, אתה יודע, טבע האדם רע מנעוריו, כן או לא, זה פילוסופיה, אבל עובדתית, כמו שאמרנו קודם, יש לנו את זה ב-DNA, כן? כמו שיש לנו כל מיני דברים אחרים ב-DNA שלא קשורים בהכרח למי שאנחנו היום. ראיתי בדיוק הרצאה על אבולוציה, הוכחה לכך שהייתה אבולוציה. מה ההוכחה? כאילו, הדוגמה הראשונה הייתה, כמו שיש לנו חלקים בגוף שלא קשורים, כמו הגיד שיורד מכף היד, שהיה אמור לעזור לנו לטפס על עצים, ואנחנו פחות משתמשים בו היום. אולי גיטריסטים, לא יודע. אבל מעבר לזה, ההוכחה, בעצם, אני לא אלאה עכשיו, כי אני בטח גם לא יודע לחזור על הכל, אבל בגדול, וירוסים מובנים, שבעצם מתחברים ל-DNA האנושי, והופכים להיות חלק מההשתכפלות של DNA האנושי, ומצאו שיש לאנושות ולשימפנזים, 208 מתוך 208 וירוסים מובנים זהים, לאנושות יש עוד 12, אל תפסו אותי במילה, לא זוכר בדיוק, אבל ממש מעט בנוסף, ולא רק זה. מובנים כאילו הם חלק מה-DNA שלנו, זה עובר בשכפול, לא נרכש, כן. ולא רק זה, אלא כל אחד מהווירוסים האלה יכול להיכנס ב-DNA של האנושות או של השימפנזים, נדמה לי שזה היה 100 מיליון מקומות שונים, ואז ההסתברות ש-208 כאלה זה 100 מיליון כפול 100 מיליון כפול 100 מיליון, זה כאילו הוכחה, אגב זה היה וידאו זה היה ריל של מורה בתיכון, שצילמו אותו התלמידים, וזה היה מאוד מאוד מעניין. לא בדקתי את העובדות, אני חייב להגיד, אפרופו AI. אתה יודע, בעיניי נגיד, כטכנולוג, חנון, כאיש סייבר, DNA זה, אתה יודע, זה מערכת הפעלה. זה עוד מערכת הפעלה. אני מסתכל על DNA באנלוגיה לרכיבים מחשוביים כלליים, שזה פשוט המון המון מקטעי קוד, המון פונקציות, חלקם, זה השאלה רק אם זה דלוק by default, או נדלק מאוחר יותר, כי יש איזה טריגר, יש איזה פונקציה שהדליקה אותו, או יש כאלה שלא ידלקו לעולם, כאילו זה disabled, כן? זה, מישהו נטרל את זה. ובעיניי זה בדיוק DNA, זה מערכת הפעלה, שמה שקיבלת בירושה מההורים, הטנדנסי זה פשוט פונקציות מסוימות, אלרגיות מסוימות, לא יודע, הטנדנסי זה לחלות, זה רזיליאנסי, מערכת חיסון, whatever, אז אלה turned by default, זה סוויצ'ים ממש. והאחרים, יש כאלה שמחכים מעבר לפינה, ויש טריגר מסוים, שאם הם יפגשו, כאילו זה ממש קלט של פונקציה, שאם אתה תפגוש אותו, מצב דחק קיצוני, אתה יודע, איזה טראומה, אז הוא יכול להפעיל את האזורים האלה במערכת ההפעלה, אבל בדיפולט הם רדומים, וכאילו ככה אני מסתכל על DNA, ומה שאתה אומר, זה מתחבר לזה גם מאוד, על האופציות, הפוטנציאל הזה של נגיפים, שהם חלק מהקוד. אז שם אתה צריך רק לדעת להפעיל את זה. ואז נשאלת השאלה, שוב, אמרנו, טכנולוגיה היא לא טובה ולא רעה, DNA הוא לא טוב ולא רע, אבל אם מישהו עושה עליו מניפולציה... לדוגמה, תקשיב טוב, לא יודע אם ישנת בחיים, אני יצאתי ונכנסתי מסיגריות. אבל כל חברי הטובים. אז בתקופות שונות כאלה ואחרות בחיים, ומי שמפסיק לעשן בדרך כלל משמין, ואז קראתי מחקר... פוליקר אמר לי. כן, אז אין מה לעשות. ואז קראתי מחקר שהם גילו שהניקוטין משפיע על חיידקים שנמצאים במעיים, בקיבה ספציפית אם אני זוכר נכון, והחיידקים מגיבים ל-withdrawal, לגמילה מהניקוטין, בהפרשה של חומר כימי שמוריד את המטאבוליזם. ובעצם אתה נענש בגדילה של המשקל, לא בהכרח כי אתה פשוט טורף, כי אתה לא רוצה, כי אתה לא יכול לעשן, אלא הגוף באמת מגיב. כאילו אין חדש תחת השמש, זה קצת כמו לסגת אתה יודע, מאיזה אזור, איזה רצועה, אתה יודע, בצפון או בדרום, מהר מאוד זה חוזר אבל... הכל קשור בסוף. אנחנו מנוהלים, זה מה שאני אומר, יש אוכלוסיות של חיידקים, וירוסים. במיקרוקוסמוס או במקרו, בני אדם, וירוסים,
אין-אאוט, מיקרו, מקרו, זום אין, זום אאוט. Everybody wants to rule the world, גם הג'רמס. גם הנגיפים. גם הג'רמס, שלא להגיד גם הג'רמן. כן, את זה נערוך כנראה. אבל כמה ג'רמס רוצים... או שנעריך, אתה יודע, מה שנעדיף. אז אני חוזר ל-AI, אני אומר, ה-AI עשה, כי אנחנו לא דיברנו על מה הפודקאסט הולך להיות, כן? ואנחנו תכף, איך ההשתקפות? אני לא... אנחנו בהשתקפות נושקים ל-40, שזה מחמיא לנו לפחות בעשור. וואי, אחי, תקשיב, אני חייב להגיד לך שבשבילי, אתה נמצא מול השעון, שגיל אמר לנו להפעיל כשהתחלנו, נכון? כן, אני פחות התייחס אליו. ואני לא, אז אין לי מושג, אני רואה פסנתר ומצלמה, ואין לי שום השתקפות שמראה לי את השעון, אז 40 דקות לא היה לי שום אינדיקציה, זה פשוט מדהים. גדול. למרות שיש לי שעון מול העיניים, אבל בגלל... החזותי שלי לא, אין אינפוט, זה רק דרך השמיעה. אז בקיצור, אני חוזר להתחלה, ואני פותח רגע את הצ'אט, כי אנחנו דיברנו על כל מיני נושאים שאנחנו יכולים לדבר עליהם. אוקיי. ואז אמרתי לו, בוא תארגן לנו רשימה של פרקים שאנחנו נוכל לדבר עליהם. מעניין אוכל לשמוע מה הוא הוציא? כן, בטח. אז הוא הוציא ככה. הוא אמר שאנחנו נדבר 30 דקות, שזה נגיד לא מאוד מאוד רחוק מאיפה שאנחנו, אבל זה לא חייב להיות הבסיס. פרק ראשון, שחיקת התמימות של מוזיקאי, בין ידע לניסיון, נושא. פרק שני, עולם אחרי וירטואליזציה, מוזיקה, מחשוב ותעופה. כל העניין של וירטואליזציה של טכנולוגיות אנלוגיות לעולם הדיגיטלי. נייס. בעיות שורש באינטרנט, למה אנחנו פגיעים, אפילו דיברנו על זה רגע כאן. מוזיקה וטכנולוגיה, כשמחשבים שרים, AI, אני לא יודע, אולי הוא רוצה לכתוב שיר. נושאים יפים, קצת נגענו ב1.5 מהם. כן, כן, אנחנו בפריימר טוב, אינטרו טוב. יש פה גם רטרו טכנולוגי, מסע בין פלופי וקלטות. אתה יודע, מה הקשר בין עיפרון, דיסקט וקסטה? אין קשר. שלושתם פחות משתמשים היום. אולי עיפרון. עיפרון וקסטה זה המפורסם, כן, הדיסקט אבל מוציא את זה. נכון. טוב, הוא נותן לנו פה עצות לסגנון ואווירה. שיחות פתוחות, אווירה כלילה. כמו זבוב על הקיר, זה יפה, כן? חייב להגיד שלא קראתי לפני, אם הייתי יודע, הייתי עושה את זה אחרת אולי. והוא נותן לנו דייט אפילו, כאילו דייט הבא, תאריך. בקיצור, סופר מאורגן, אבל כנראה שעל הדברים האלה אנחנו נדבר, לא? זה אפרופו אם אנחנו מנהלים את עצמנו או שמנהלים אותנו. כן. כמו הרבה תשובות, נראה לי התשובה היא איפשהו באמצע, או תלוי. תלוי. מצוין. יש לי סיפור על תלוי, אבל זה לאחרי הפרק. אוקיי. יאללה, נשמע בהזדמנות. מגניב. אז נראה לי שאולי עוד מילה אפשר לדבר על Tears for Fears. למה אתה כל כך אוהב את הלהקה הזו? אני חושב שהלהקה הזו היא... בעיניי, כאילו, אני לא אוהב את המילה underrated, אבל יש בה משהו שהוא, הם כאילו מאוד פשוטים מצד אחד, לא מורכבים, השירים שלהם הם, אתה יודע, הם לא מנסים מיליון אקורדים וזה, אבל מצד שני יש שם שכבות, יש שם מורכבות, יש שם איזה יופי, הם מצליחים איכשהו להוציא, גם בצלילים וגם בליריקה, הרבה יותר עם מעט. זה כאילו הם להקה כזאת בעיניי של more with less. יש איזה קסם בלחנים שלהם, לא יודע, וגם בהופעה שהייתה בארץ, אתה יודע, אני הופתעתי שאני מכיר את כל השירים, שזה אינדיקציה תמיד טובה, ללכת להופעה של אומן, ואתה אומר, בוא, שיר, וואי, לא זכרתי אפילו שזה שלהם במרכאות, כאילו אתה הולך, כי אתה אומר, זה להקה טובה, אני זוכר שהיה להם שיר 2, 3, 10, אבל כן, אז זה בגדול. למה אתה אוהב Tears for Fears? מה אתה שומע, מוצא בהם? למה יש לי ויניל שלהם בבית? למה יש לך ויניל? וקורסה מול המערכת. למה יש לך מערכת? רסיבר. כן, קודם כל old fashioned, אני בטוח שגם לך יש בבית, למרות שלא שאלתי. Tears for Fears, יש.
שמע, שמעתי את Everybody Wants to Rule the World היום, שוב, כדי להיזכר בשיר, ונזכרתי שהגרוב, קודם כל הוא סיגנצ'ר גרוב כזה, כמו Streets of Philadelphia, שהוא מתחיל, אתה ישר יודע שזה השיר, ובשבילי, המוזיקה הזו, הייתה המוזיקה שהתאהבתי בה כשהייתי נער, כי היא הייתה המעבר מכלים אקוסטיים לעולם האלקטרוני, לבאסים העמוקים של העולם האלקטרוני, לדברים שהעולם הישן לא יכול היה לייצר, והם איכשהו פגשו את הגוף שלי, והפעילו אותו בצורות אחרות ממה שהמוזיקה היותר ישנה עשתה. זה די מדויק, כי באמת יש ב-Tears for Fears, עכשיו שאתה אומר את זה, יש נגיעות של העולם החדש. כאילו, לא המון קלידים, קצת קלידים במקומות מחמיאים, אתה יודע. אתה יודע, ולקראת הסוף החשמלית, כאילו הסולו החשמלית כזה מבליח כל פעם טיפה, רק בסוף הוא מרשה לעצמו לצאת החוצה, אפרופו ב-Everybody Wants to Rule the World. כן, שם הקטע אינסטרומנטלי ארוך. כן, האוטרו של השיר בפיידר הוא ארוך בדיוק, אבל הוא מחכה עם זה, זה כאילו עדיין נשאר על הבסיס של גרוב, זה בסטופים בסיסי רוב הזמן. כן, אחלה להקה. אז כולם הולכת לשמוע את Everybody Wants to Rule the World. אפרופו התקופה שאנחנו חיים בה, שהיא פשוט מטורפת, והשיר הזה מאוד מתכתב עם הדברים. יש פה עוד מלא לעיתים באלבום הזה, אגב, זה Shout. כן, בדיוק. ו-Head Over Heels. גם כל אחד מהשירים האלה זה סיגנצ'ר. אתה שומע את השניות הראשונות, אתה יודע מה הולך לבוא. כאילו בשאוט, כאילו אתה... כן. אדיר. טוב, זה השיר הבא שאני אשמע. יס, וואי, שאוט בלייב אגב. חוויה, בהדרן. היה הדרן? היה הדרן והיה שאוט. תגיד לי שצילמת. לא צילמתי. אני יודע שאתה רגיל ואוהב לצלם הופעות. אני יש לי OCD של צילום. מי שראה אותי בהופעה, רואה אותי עם טלפון שלוף. אז אני לא צילמתי, אבל חייתי את הרגע והפננתי אותו מאוד עמוק לנפש שלי. הוא צרוב היטב בחוויות החיוביות שלי. וזה כאילו, לא משנה כמה פעמים הם שרים בלופ, בסוף אתה שאוט, ספרד, אתה מרגיש שהם יכולים להמשיך עוד חצי שעה, ואתה תהיה עדיין, אתה תעמוד ותבחא כפיים, וזה בסדר, אתה לא תרצה ללכת הביתה. וואו. זה פשוט. כאילו לא רצית שהשיר ייגמר. Unforgettable, זה... שמע, הופעות חיות יכולות להביא את הקסם הזה, רק הופעות חיות יכולות להביא את הקסם הזה. לגמרי. אז אולי פרק הבא נדבר על למה הופעות חיות מביאות קסם שאין לנו בתקליטים. כי יש לי סברה לגבי זה. אז אני סקרנת אותי לאללה, האמת, סקרנת אותי. כן, כי היא חצי מדעית, היא מדעית. סקרנת אותי עוד יותר, אבל אני אחכה בסבלנות, כי אני אספר לכולם שבהתחלה, לפני שהגענו, השיחה התחילה לקלוח עוד לפני שהתחלנו להקליט, ואז אמרנו, סבסה שלא התחלנו להקליט לפני, ואז גיל אמר לנו שיש כזה ז'אנר של, אתם... לא לדבר לפני הפרק, שלא יתבזבז את החמושת. פשוט לשבת. נשאיר לפעם הבאה. פעם לא נדבר בכלל. אפילו לא שלום. בדיוק, נתחיל תזכיר לי מי אתה, דקט. סגור. גדול. יוסי, היה תענוג אדיר. יס, תודה אופיר, כנ"ל. היה כיף ממש. לעוד הרבה פרקים. כן. לחיים, במים או בבירה, כל אחד מה שיש לו. יס. צ'ירס. לחיים. ביי. ביי.